אם הייתם אומרים לי לפני כמה שנים שלא אחר מאשר רייזר יוציאו לשוק את אחד המיקרופונים הנגישים, איכותיים ואפילו בתג מחיר לא גבוה בכלל, הייתי כנראה צוחק לכם בפנים. זה הרייזר סיירן מיני, וכנגד כל הסיכויים אני חושב שהוא פשוט מיקרופון פנטסטי. אז בואו נתחיל. אז הסיירן מיני של רייזר הוא בהחלט דבר קטן וחמוד. הוא אולי דומה או מזכיר בצורה שלו קצת ביצת קינדר, ובדומה לביצת קינדר, הוא מלא בהפתעות. נתחיל מזה שהסיירן מגיע עם סטנד קטן ונחמד, שניתן לכוונן מעט את הזווית שלו, לא משהו מיוחד. הבסיס שלו מצופה ספוג בעובי של כמה מילימטרים, כדי להפחית רעידות ורעשים בדרך שלהם מהשולחן למיקרופון. בתכלס הרגל הזו היא הנקודה החלשה ביותר של הסיירן מיני, אבל למרבה המזל הפתרון לבעיה ממש לא יקר ואפילו מומלץ מאוד לכל מיקרופון שולחני שתרכשו. וזה לרכוש זרוע פשוטה שתעלה לכם כמה דולרים אקסטרה, אבל תאפשר לבודד ולנתק את המיקרופון מרעשים פחות רצויים, וחשוב מזה לקרב את המיקרופון למקור הצליל, הפה שלכם. המיקרופון עצמו מאוד מאוד פשוט לשימוש ולחיבור. אין פה צורך במגברים או בחיבורים מיוחדים, כל מה שצריך זה כבל USB שמצורף עם המיקרופון, שמתחבר לגב המיקרופון וזהו, גמרנו. אין אפילו צורך בדרייברים או משהו מיוחד, פתרון plug and play פשוט ומהיר. בנוסף לזה, רייזר טוענים בדף המוצר שמצורף איזשהו סוג של שוק מאונט, רכיב שאמור להפחית רעידות ורעשים שמגיעים מהבסיס או הזרוע של המיקרופון, אבל למען האמת, אני לא ממש שמתי לב למשהו יעיל או מורגש בעניין הזה של השוק מאונט. בתוך הקפסולה שלו ממוקם מיקרופון קונדנסר שמחויה לתבנית סופר קרדיואיד. אין לנו אפשרות להחליף או לבחור תבנית אחרת, אבל זה לא בהכרח דבר רע. במקרה שלנו, זו התבנית היעילה ביותר למי שישתמש במיקרופון הזה לסטרימינג, מאחר והוא בעל דפוס יחסית צר מלפנים, שעוזר למקד ולחדד את הצלילים של מי שמדבר אל המיקרופון ישירות, בזמן שהוא מעמעם טיפה את הצלילים שמגיעים מהסביבה הפריפריאלית, זאת אומרת מהצדדים שלכם, וזה לא אומר שיש פה איזה ביטול רעשים מתוחכם, אבל בהחלט עוזר לחדד את צליל המקור שמגיע מלפנים. הקונדנסר עצמו בגודל 14 מילימטרים, זה למעשה זהה בגודל לזה שנמצא בבלו יטי המאוד מאוד פופולרי. אבל רגע, מה אני מערבב פה את הבלו יטי? אמרנו שהסיירן זה מיקרופון זול והיטי ממש לא. אז כן, הסיירן מגיע עם תג מחיר של 250 שקלים בארץ, שזה ממש לא יקר, בזמן שבחול הוא יעלה לכם באזור 50 דולרים לפני מיסים, לא יקר בכלל בשביל האיכות של הצליל שהדבר הזה מסוגל לתפוס. אז הנה, הגיע הזמן לבדיקת סאונד של המיקרופון בסביבה האמיתית שלו. אנחנו נעבור עכשיו לבדיקה על הסטנד ולא על הסטנד. בדיקת סאונד למיקרופון במיקום האידיאלי שלו עם הסטנד המצורף. אז ככה נשמע המיקרופון כשהוא על הסטנד המצורף. אפשר לשמוע כמובן את כל הרעשים שמגיעים מהשולחן. בום ארם כמובן יפתור לכם את הדבר הזה. ובזמן שאני מקליק או מקליד עם המקלדת בזמן עבודה או בזמן משחק או בזמן סטרים, ישמעו את זה לא רע בכלל עם המיקרופון, ולא רק בגלל שהוא פשוט נמצא כל כך קרוב לכל הרכיבים שעושים את הרעש. אז לכן אנחנו ממליצים לשמוע את המיקרופון הזה דרך בום ארם. וככה נשמע המיקרופון כשהוא נמצא על סטנד, הנקודה שהוא מעוגן לשולחן נמצאת יחסית רחוק מאיפה שאני מקליד או מדבר, לצורך העניין. ככה נשמע את הקלקות עכבר. וככה נשמע את המקלדת בזמן הקלדה. אפשר לראות שבשני המקרים המיקרופון עושה עבודה לא רע בכלל בלבודד את הצליל שמגיע מאחוריו, למרות שעם הזרוע אז אנחנו מקבלים צליל הרבה יותר נקי מאשר המיקרופון מונח ממש ליד הסביבה של הרעש. אז כן, עדיין אפשר לשמוע בבירור את צלילי המקלדת והקלקות העכבר מסביב למיקרופון, אבל אפשר בקלות לפתור את זה עם הגדרות קצת יותר מתוחכמות כמו noise gate או משהו דומה. אבל הקול שלי נשמע טבעי, מלא ונקי מאוד. בתכלס אני חושב שיש לרייזר הזה הישג סופר מרשים עם המיקרופון החמודי הזה,
ולא רק שהוא נשמע מצוין, הוא גם לא יקר בכלל, ויתאים לסטרימרים ואפילו להקלטות וויס אובר ברמה די גבוהה. אלא אם יש לכם דרישות קצת יותר מורכבות, אני לא רואה שום סיבה או התפשרות בללכת על הסיירן מיני, שאולי הוא מיקרופון קטן וזול, אבל יש לו סאונד ענקי. אשמח שתרשמו לי בתגובות מה אתם חשבתם על בדיקת הסאונד ואיך נשמע לכם הסיירן מיני מהצד השני של המסך, ואולי זה זמן טוב לעשות רביל שכל ההקלטה הזאת מוקלטת על הסיירן מיני עצמו. וזהו, עד לכאן, זאת הייתה הסקירה של הסיירן מיני. אני הייתי ליד ויש לכם עוד תוכן מעניין כאן וכאן, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.